תראה מה קרה לדלת של ממ"ד. That's a security room door. You can feel the concrete. אנחנו רוצים ללכת לכל המקום שאמרת. 240 millimeters rocket of Hezbollah that land over here. We're talking about radial damage of 200 meters, all this building over here. And now when I came back to Kiryat Shmona, okay. אבל לא, לא! We feel like the north of Israel being forgotten. It's like being disconnected from this land. We made a clear declaration for Israeli government that the situation can't go no more like this. That people can't go to their houses like more than 7 months. 7 months over here in the north. All the Galil is black. It's no more green. שירו את הגג של הבית. בוא'נה, זה לא היה אפילו בלבנון. תראה מה זה. תראה מה הולך שם. עושה אבל פה את הקרוב. אני עושה. יש לנו כמה חתולים, כן. אוקיי. כן. הוא יבוא איתנו גם. 41. מיליון 41 של מיליון רות הרוע. מיליון 41 יציאה לקריית שמונה, סיור. סיור אחד. אוקיי. אין בעיה. מה, כאילו אחד מקומי ואחד לא מקומי? טוב. האנשים מפונים לבתי מלון. בגלל שיש סכנה מהטילים, פינו את כולם לבתי מלון, וכרגע המדינה מממנת את השהות שלהם שם. המטרה היא שיהיה כמה שפחות סכנה לאנשים. כי העיר עכשיו היא שקטה, אבל מה שהיה פה בשבוע האחרון, ומה שיכול להיות פה כל רגע, מאוד חמור ומאוד בעייתי, ומאוד מסוכן. הם יורים גם מהכיוון הזה קטיושות, גם מהכיוון, גם מדרום, גם ממערב, גם ממזרח, גם מצפון, הם יורים מכל הכיוון הזה טילי קטיושה. האוויר של הגליל, Galilee air is clean, but everything was, you see Manara, קיבוץ Manara, you see the